הזוהר הקדוש, אנחנו אמורים היום ללמוד עמודים קוף למד וו, קוף למד זין, סליחה, קוף תת וו, קוף תת זין, קוף יות זין. וקצת בפיגור אנחנו נמצאים בעמוד קוף יות ג', מאמר, והבית בהיבנותו. ואומר כך, עוד שין קוף ג' למעלה, מתניתין ואי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. רבי שמעון פתח, והבית בהיבנותו אבן שלמה, מסע נבנה ומקבות והגרזן, כל כלי ברזל הוא נשמע בבית בהיבנותו. והבית בהיבנותו, חילואב הבן אלי שלמה, וכל האומנין דאב ותמן, מהו בהיבנותו? הווי שין כף ג' הסולם, מתניתין, למדו, והי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, רבי שמעון פתח. והבית בהיבנותו, אבן שלמה, מסע, נבנה, ומקבות והגרזן וכו', הוא מקשה. והבית בהיבנותו, שמשמע, מה זה בהיבנותו? משמע שנבנה מאליו. וכי שלמה וכל האומנים שהיו שם לא בנו אותו? מהו בהיבנותו? שיר כבדל, אלא כך הוא. כמו תכתיב, מקשה תעשה המנורה. אם היא מקשה, מה הוא תעשה? אלא ודאי, כולה בעד, וניסה איתה ודיהו מגרמי, כיוון דשאר למעבד דוד אתה, או לפלומנין למעבד בה. מה זה לא עבור ידין מקדמת דנה. עוד שיר כבדל, הסולם, אלא כך הוא. כמו שכותב, מקשה, כמו שכתוב, מקשה תעשה את המנורה. אם הוא מקשה, שפורשו שהאומנים היו מקים על האשת בקורנס, מה הוא תעשה? שמשמע שהייתה נעשית מאליו, אלא ודאי, הכל נעשה בבית המקדש מאליו, באות ונס. אז למה היו צריכים שם אומנים? למה היה צריך את בצלאל? למה צריך את כל האומנים שיעבדים? זה היה נעשה מאליו. מסביר. כיוון שהאומנים התחילו לעשות, המלאכה לימדה את האומנים לעשותה, מה שלא היו יודעים לעשות מקודם שהתחילו אותה. ולכן אומר שהיא נעשתה מאליה. מסביר את זה יותר. שין קפה, מה הייתה מה? בגין דביר כתה דיקות שברוך הושעה על ידיו, ועל דה כתיב בהיבנותו, התבנה מגרמי דיעול, אולפה אולפן לאומנים. היה שער למעבד, ולא מסתלק מעיניו, רשימו דעביד אתה ממש, מסתכלן בי ועבדה, עד נתבנה כל ביתה. שואל, מהו הטעם? משום שברכת הקדוש ברוך הייתה שורה על ידיהם, ועל כן כתוב בהיבנותו, שהוא נבנה מאליו, רוצה לומר, ולא מידיעתם. זה נקרא מאליו. כי הרי הבנייה היא לא רק החומר שהם עשו בידיים, אלא זה החוכמה שהכניסו בה. והחוכמה שהכניסו, הם קיבלו אותה מהמעשה עצמו, מהדברים עצמם. כי הוא לימד את האומנים הלימוד, איך מתחילים לעשותו. והרשימה של אותה המלאכה לא הייתה מסתלקת מעיניהם ממש. והם מסתכלים ברשימה ועושים עד שנבנה כל הבית. שין כבר, אבן שלמה מסע נבנה. שלמה כתיב וחסר יוד. אבן שלמה ודאי, מסע. דינטל ועתיה ושריה עליו. איתה ודוד את המסע. דנתי לי אדם למעבד, דלא מדעתיו. כתיב אחר מסע, כתיב אתם ולמסע את המחנות. שין גבר. שלמה כתוב חסר יוד. אבן שלמה ודאי. כלומר, כיוון שכתוב חסר יוד, אפשר לקרוא שלמה או שלימה. דיינו לנו כבר נקראת אבן של המלך שהשלום שלו. אפשר לקרוא לו שלמה. אז מה זה אבן שלמה?
אבן של המלך שהשלום שלו. מה זה אבן? אומר ככה, מסע פירושו שאבן שלמה שהיא הנוקבה. אז מה זה אבן? אבן שלמה היא הנוקבה. נסע. נסע מלמעלה, ובא ושרתה עליהם, והמלאכה נעשית. אז המסע של האבן השלמה שינו כבר, היא זו שנעשית. פירוש. אחר מסע שהסיע את הידיים לעשות שלום מדעתה, כתוב כאן מסע. ושם כתוב למסע, ולמסע את המחנות. מה שם פירושו פועל יוצא, אף כאן פירושו פועל יוצא. דיינו, שזה יצא מאליו. שין גב זין. ומקבות והגרזן, כל כלי ברזל לא נשמע. בגינדה שמיר בזה כולה, ולא השתמע מילה, ולא, דלא הצטרכו, שער מנין למבד וכולה בעת וניסה אבא. משום שתולעת נקרא שמיר, בקע הכל. מה זה תולעת שמיר? גם כפי שמופיע במסכת סוטה דף נ"ח, מה זה תולעת השמיר הזאת? אומר, במקום להביא ברזל וגרזן, הביאו תולעת שמיר. והיא הייתה מבקעת הכל. ולא נשמע דבר, כי לא נצטרכו לעבוד בכלים אחרים, והכל באות ונסיה. פירוש. שלא היו צריכים למקבות וגרזן לבקוע אבנים. שמה זה אבן את המלכות? כי היה להן תולעת, הנקרא שמיר. מה זה שמיר? מלשון שמירה. ונתנו אותה על האבנים. על המלכות, והיו מדבקות תחתיו. מה זה מדבקות? בצמצום בית. שהיו נחצות לגלגלת הביניים ואחר. זה שכותב עליהם בדיו, הוא מראה להם שמיר מבחוץ, ונבקעות מעליהם. פנימיות הדברים. המדרגות נקראים אבנים, והדינים הבוקים את המדרגות באמצען, לכתר חוכמה ולבינה ותפארת ומלכות, נקראים בשם שמיר. למה נקרא שמיר? נקרא כן מטעם היותו שמור מפני אחיזת החיצונים. כי הוא סוד. מלכות הממותקת לגמרי בבינה. ונעשית כמו הבינה. ואין אחיזה להם בבינה. בסוד כלי ברזל, וסוד הדינים של עצמות המלכות המצומצמת, שהיא סוד נקודה דמידת הדין. אז מה זה כלי ברזל? זה הדינים של עצמות המלכות, של בחינת ד' של הנקודה האמצעית, שהיא נמצאת בסיום רגלי. זה מידת הדין, זה כלי ברזל. וקולה לא נשמע בבית המקדש. תראינו, מידת הדין הזאת של השגים של הנפרדות לא הייתה בבית המקדש. איפה זה בית המקדש? איפה? בית המקדש הוא בלב האדם. דהיינו, בבחינת ביתו של האדם שהוא ליבו, ששם בונים את האהבה. לבנות את בית המקדש, זה לבנות את הבית, את הנקודה של האהבה. אומר, כדי לבנות את הנקודה האהבה, נקודת האהבה לא צריכים גרזן, לא צריכים פירוד. אי אפשר עם הפירוד לבנות האהבה. אלא איך בונים את האהבה? עם שמיר דווקא. עם תולעת השמיר. שמסמנים בדיו, ותולעת השמיר, דהיינו השמירה של מלכות שהתקללה בבינה, היא זו שבונה את האהבה. לא מלכות של מידת הדין, אלא מלכות הממותקת בבינה, היא בונה את האהבה. כיצד מסביר לנו? אומר, נעשה על ידי השמיר שעושות קטנות בבינה. נעשה הבניין שלהם. שעושות המשכת המוחין דגדלות, גם כן מבינה. דיינו. אם עשה קטנות על ידי כך, שמלכות נתה לבינה, אז מלכות נמתיקה בבינה. עכשיו, כשהוא בא לקבל גדלות, אם היא התבססה על הקטנות הזאת של מלכות שהתקללה בבינה, אז יכולה הנוקבה לעלות ולהלביש בינה אלה, ואז נקראת הנוקבה בית המקדש. למה? כי קדושה לא יכולה להיות בלי תשובה,
בלי טהרה, ולכן צריכים לעלות לעולם הטהרה, לעולם התשובה, שזה במקום בינה. ואז שמתקללים בבינה, אז אפשר לקבל את אור החוכמה, שזה נקרא מקדש. כך האדם מכשיר את עצמו לבינה. אם יתחיל בקטנות, דיינו להקטין את עצמו. כי קיבלה מוכין מאבא ואמא, נקרא עם קודש. דיינו עלתה לבינה. איזה בינה? בינה אילה. אבל אם לא היה לה סוד השמיר, דיינו לא הייתה לה שמירה בקטנות, של מעלות שלטה לבינה, והיה נשמע כל כלי ברזל, דיינו מלכות דמידת הדין, שוב סוד הנקודה דמידת הדין, לא הייתה מקבלת, אנו כבר מוכרים דקודש לעולם, בית המקדש לא היה יכול להיבנות, למה? אי אפשר לבנות אהבה על פרטיות. שיל כפחת. אז נזכור את זה, זה העיקר פה. אי אפשר לבנות אהבה על נפרדות. מה מציין לנו פה את הנפרדות? הגרזן, הברזל. מה מציין את האפשרות, לא את החיבור, את האפשרות לאהבה וחיבור? תולדת השמים. עוד שיל כפחת. אמר רבי שמעון, כמה חביבין אינון, מי לידי אורייתא, זכה חולקי, מן דיתסק בו, וידע למח באורך קשות, והבית ביבנותו, כד סלקה ברעות הדקות שבריחו, למה בד יקר עלי יקרה, סלקה מגום מחשבה ראותה, להתפשת והתפשתת, מאתר די מחשבה סתימה, דלא את ידע. שין כפחת הסולם. אמר רבי שמעון, כמה חביבים הם דברי תורה, אשרי כל מי שעוסק בהם, ויודע ללכת בדרך אמת. תראו כמה פעמים אומרים את זה, ספר אחד. מעניין אם הבנו את זה כבר. והבית ויבנותו, פירושו, כי כשעלה ברצונו, של הקדוש ברוך הוא לעשות יקר, לעיקרו. עלה רצון מתוך המחשבה להתפשט. דיינו, שבינה מכונה רצון, ששם התחיל הרצון, יצא מראש דרך הבינה נקרא מחשבה, ונתפשטה הבינה ממקום שהוא מחשבה סתומה, מוח הסתימה, שהיא בלתי נודע לתחתונים, כחמה דרך הבינה נסתמה ואינה נודעת במדרגות האצילות, למטה ממנה, עד גמר תיקון, אלא בצורה של למדבט לתיבות החוכמה. ובין הזו שיצא מראש של ריחן פין, משמע, משמשת להשפיע חוכמה במקום חוכמה סתימה דאריך. והיא נקראת חוכמה דלמדבט, למדבט לתיבות החוכמה ממנה. זה חוכמה הניתנת דרך הבינה. שין כפתת. עד להתפשט ושאר ילבי גרון. אתר דיון הביא התדיר. ברזה דיו רוח חיים, וחידן, כעד התפשת, התפשתת, האם מחשבה. שריה באתר, דה, איקרי האם מחשבה, אלוקים חיים. תכתיב, הוא אלוקים חיים. שין כפתת הסולה. עד שנתפשת הבינה, נתפשתה הבינה, ושרתה בתוך הגרון דאריך, שזה במקום מפה עד חזה דאריך. שום מקום נובע תמיד. מה זה נובע תמיד? חסדים מחוסים. בסוד שהוא רוח חיים. רוח פירושו קומת וק. תור שהבינה יצא מראש דאריך, לגרון. נעשית לבק חסר גר. חסר גר רוצה להגיד, חסר חוכמה. חסר גר דה חוכמה. אבל ודאי שיש לגר דה חסדים. ועל כן אומר שהוא רוח חיים. ואחר כך, כאשר נתפשטה המחשבה היא, מי זו המחשבה היא בינה? או המחשבה היא חוכמה, ההתפשטות שלה היא בינה. המחשבה היא של דרך אנפין, הנה חוכמה דרך אנפין, ושרתה במקום הזה, דיינו בגרון, שהבינה חזרה וקיבלה גר מהחוכמה דאריך. ונעשית הבינה שוב לבחינת מחשבה. אז המחשבה הזאת נקראת אלוקים חיים.
איזה מחשבה? של בינה שלטה לחוכמה. שכתוב, שהכתוב הוא אלוקים חיים. פירוש. כי מתנו שהבינה השיגה גר, היינו רע, הייתה רק באותיות מי של אלוקים. מתי? באיזה מצב? בקטנות. אז אלה די אלוקים ירדו למדרגה התחתונה ונשארה רק מבחינת מי. כי אותיות אלה נפלו ממנה לזון. כשחזרה לראש הריחנפין, עם אותיות אלה, נעשה בה, שוב השם אלוקים. כי הייתה רק מי, ועכשיו אלוקים. אז למה אתה אומר אלוקים חיים? אלא שהיה הוצאתום ונומר, מטעם חוסר חסדים, שקלטה ג' הקווין, נעשה בה השם אלוקים חיים. אז מה זה אלוקים חיים? בינה. שאלתה לחוכמה. וקיבלה זיווג בג' קווים. או לפחות שהיא באה לגדלות, שאותיות אלה עלו אליה. שאלה מדע א'. סליחה, לא סיימנו פה. פירוש, כי אומר לעיל, תרני נונדי שתמודה, כל די יעקב, ודיבור די אחד יתאחד בעדי. כך כתוב למעלה. וזהו שאומר כאן, ויורקול חד נפיק וישתמע, ונודע. דיינו, כל אחד מתרן להשתמנו, כל אחד מתרן להשתמו, והבן נקראת קול גדול, דהו דק ונפיק בחשאי, כמו שכותב בזוהר, אותו השלמת את. ואין שם בסולם ולהכפיל לדברים. אבל אני אסביר זה. אסביר מה זה הקול הזה. עוד שין למד א'. אז לא, זה בסדר, אבל בעוד שין למד. בואו נקרא למעלה. פה הוא מסביר את זה באמת. שילמד, עוד בא להתפשטה ולהתגליה מתאמן נפקו אשר ברוך המים. כליל הנקחד, ולפק יעקב, גבר שלים, ויהיו כל חד דנפיק וישתמה. מאח המחשבה דה וסתימה בחשאי. שתמה להתגליה, שילמד הסולם. המעציל רצה עוד להתפשט ולהתגלות משם. מאחד, מהבינה. יצאו מהבינה אש, רוח ומים, כמו את קרד שופר. כלולים יחד. שהוא סוד ג' קווין. אש כנגד הגבורה, מים כנגד החסד, ורוח קו אמצעי. והוא כל אחד שיצא ונשמע, מכאן נשמע, שהמחשבה שהייתה סתומה בחשאי, תהיינו הבינה, נשמעת להתגלות על ידי יעקב שהוא זעיר אנפין. פעם שהמחשבה שהייתה סתומה בחשאי, דיינו הבינה, והיא הייתה נמצאת בלי התגלות, על ידי יעקב היא מתגלה, כי הייתה בבינה. ויעקב הוא מגלה אותה, איך? אומר. כי אומר לעיל בבראשית, תרני נון, דשתמו וכו', כל די יעקב ודיבור די תחת בעדי. זהו שאומר כאן, ויהיו כל אחד דנפק וישתם. דהיינו, כל אחד מתרן, נשתמו. והבינה נקראת קול גדול, שהוא דק ונפק בחשאי. לא מסביר פה, נראה הלאה. שאלה מדלף. עוד התפשט, היי מחשבה, להתגליה, ובד השי קול, ורק יש בספיבן, וכדי נפקה דיבור, להשלים כולה וגלי כולה, איש למה דחולה, היא, יהיו, האם מחשבה סתימה, דאבת לגור וכל אחד. שילה מדל לפסולה. עוד התפשטה מחשבה הזו להתגלות. ודפק כל הזה בעיקה בשפתיים. ואז יצא הדיבור. דברנו לעמוד קופת את זין. ואז יצא הדיבור, שישלים הכל וגילה הכל. נשמע מכאן, שהכל הוא אותה מחשבה סתומה, שהייתה בפנימיות, והכל הוא אחד. ביור הדברים. נודע, ש...
שהי מיני קומות יש כאן, יש שהן נקראות נהר חי. היוצאות על ידי זיווג דעקה בין בחינות שבמסך. שם, שורש, ודל בחינות, חוכמה ובינה, תפארת ומלכות. אשר על בחינת השורש, יוצא הקומה הכי קטנה, קומת אפש, כי אין לו כוח, מספיק של מסך. ועל בחינה לפי קצת קומת רוח, ועל בית נשמה, ועל ג' חיה, ועל דלת יחידה. בכל פרצופי הצילות מקבלים מפה דרך הפין. כל אחד שיעור קומה השייך לו. והוא מודד להם על פי ה' בחינות מסך. המכונות ה' מוצאות הפה. חך, גרון, לשון, שיניים ושפתיים. ולפיך הרבה שהבינה יצא מראש דאריך, שנתמעתה בינה יכולה לקבל רק נפש דרוח, שמבק בלי ראש. הרי אז משפיע להם עריך הנפין. מבחינת זיווג דאקה על המסכים, דרך הרבה גרון. שאיזה מסכים אלה? אב וסג, שלא, פרטים. שזה להשלומת כלים. ומדי אדם שם קומת רוח, נקראת רוח חיים. דיינו שמשלים את הרוח עם האחר. אז מה אמרנו כאן? אמר שיש נער על חי. אמר שכל אחד יוצא מגובה קומה שונה. ושזה כל אחד שהוא קומה שייך למסך שבו הוא נמצא. על פי הבחינות שבא מסך. וזה שכותב. דתפשת בשריה, לבי גרון וכו'. ברזה, לרוח חיים, שהיא בחינת הקטנות דמינה. ומקומת רוח ואלך, הם מוכרים דגלנות הנקראים גם. ועל כן יש ג' בחינות גם. נשמה, חיה ויחידה. המכונים, נשמה, חיה ויחידה, מחשבה, קול ודיבור, לפי הסדר. מחשבה זה נשמה, קול זה חיה, ויחידה זה דיבור. כמובן שיש פה הופכיות כלים ואורות. היוצאים על המסכים מבחינה ב', ג' וד'. שר קומת בינה נקראת מחשבה, יוצאת על המסכת מבחינה ב' שבפה, המכונה לשון. כל זה למה לנו? כל זה כדי להבין איך נוצרת, איך מולדים בית מקדש. אתה מסביר לנו את כל הרעיון של הקשר בין עליון לתחתון על ידי פה, על ידי תפילה, על ידי קול, על ידי מלכות שהתקללה בבינה, על ידי צמצום בית. זה הנושא. וזה שכותב, כעת פשט מחשבה וכולי יקרה עם מחשבה אלוקים חיים. כי אחר שהשיגה, מפה דרך אנפין, קומת נשמה, הנקרא מחשבה. זה צריך לעלות להאריך בשביל מחשבה. אז נקרא תמיד בשם אלוקים חיים שעולה, ונבחנת קומה זו שהיא לא אשתמע, אלא שהיא בחשאי, וקולה לא ישמע. למה זה נקרא בחשאי? מכיוון שזה עשה במקום שאי אפשר לגלות החומה, זה לא נשמע. והוא מטעם כי הערת החומה אינה מתגלה בקומה הזו. ועל כן, אף מי שמספקת להיות גר מבחינת ראש להבינה עצמה, כי אינה צריכה להערת החומה, עם כל זה אין הזו, יכולים לקבל ממנה יותר מבחינת דבר בלי ראש. משום שזירן בין צריך להערת חוכמה בייחוד. לכן צריכים מלח, חסדים והערת חוכמה. זה סוד וקולה. שהוא זירן בין, אני אקרא קול, לא ישמע, אינו נגלה לחוץ, כי קול נשאר בבק בלי ראש. ועל כן נבחנות
נבחנת הערת גר זו שהיא בחשאי. וקומת חיה, המכונה קול יוצאת על בחינה ג' שבפה, המכונה שיניים, וזה שכותב עוד בעל התפשת הוליד גליה וכולי, וכל אחד הנפיק בשתמה. כי אתה בקומה זו יש הערת חוכמה, וכן מקבל ממנה גם זירן פינה נקרא קול, ונעשה לו לבחינת גר, והוא נשמע לחוץ, כלומר שמוליד נשמות לתחתונים. אז זה נקרא, כי אתה קולה ישמע, למה? כלומר תשמע שלא יהיה בבחינת גר לזירה במסוד הכתוב, וקולה לא ישמע, זה חסדים מחוסים. כי אתה קולה ישמע, יש גם חוכמה. בקומת יחידה המכונה דיבור. למה היא דיבור? דיבור הרי זה מלכות. אלה שופכים תקלים ואורות. קומת יחידה הכוונה היא שעושים זיווג על בחינת המלכות. אז זה נקרא דיבור. יוצאת על מסרת מבחינת דלת שבפה. נקרא עם שפתיים. וזה, ואני עכשיו... טוב. וזה כתב עוד התפשטיים, מחשבה להתגלה וכו'. אומר, ככה שנעשה זיווג דעקה בשפתיים, והקיש בשפבן, בשפתיים הוא מקיש זה אל זו, אז יצא קומת יחידה, נקרא דיבור. המשלים הכל, הוא מגלה הכל. מי? הדיבור. משלים הכל, מגלה הכל. דהיינו שבה נשלמים כל היורות נחל חי, כי מדרגת יחידה. ובה שלמות הגילוי של הערת החוכמה, כאן לא יודע. רואים אנו אם כך, שדיבור משלים הכל. למה? כי הוא הדבר הגבוה ביותר של האדם השיח. לכן דרכו אפשר להשלים את הדברים. אבל כאשר נעשים לדייק רק בצורה גופנית, אי אפשר לשלוט על הדברים. אי אפשר להביא לאהבה, לקשר. וזה שכותב, משמע מכאן, שכל הנחה הללו הם של המחשבה הסתימה, שהיא קומת הבינה, שהייתה בפנימיות. ולא יכלה להעיר לתחתונים, שם זו. מדוע? ועתה נתפשטה אותה הבינה משם, ומהירה לזו. זאת אומרת, לפני כן היא לא יכולה הייתה להעיר. ועכשיו היא יכולה להעיר, אחרי שקיבלה הערת חוכמה. והם נעשו על ידעתה לקול ודיבור, כי אין זון יכולים לקבל מפה דרך אנפין, אלא הבינה מקבלת הקומות מערך אנפין. ומושפעת אותם לזון, ונעשו לקול ודיבור באופן שהם התפשטו את המחשבה בלבד. אבל כדי שהמחשבה תתפשט לשם צריך להזין אותה. צריכים לגרות אותה למחשבה, ואז המחשבה עוברת דרך האדם ומשפיעה לה. אם כך, מהי תולעת שמיר? תולעת שמיר זו הבחינה שיוצרת פירוט על ידי צמצום בית. כי מלכות תמיד היא צריכה להפריד. היא זו שעושה את ההפרדות. השאלה איזה מלכות מפרידה. כי הרי כדי לבנות צריך משהו שיפריד. מלכות הזו שמפרידה על ידי תולעת שמיר ולא על ידי ברזל, היא זו שיוצרת פירוט ולא פירוד. זה מלכות שאתה לבינה ויוצרת שמירה. על ידי כך גם התקללה בבינה, ואז יכולה לקבל אחר כך גדלות. שין למד בית. כיוון דמת ההתפשטות הדה, ואיתה ואיתה דיבור בתקיפה הוא קולה, כדן והבית בהיבנותו, כאשר נבנה לא כתיב. אלא בהיבנותו. בכל זימנה וזימנה, אבן שלמה. כמו דהיתמה, הוא כתיב באתרה שיתרה לו אמו,
ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. שין למד בית. כמו דין מהמכתיב בהתרה שיתרה לו אימו. כיוון שהגיעה התפשטות הזו מבינה, ונעשה דיבור, דהיינו, שנמשך לנו כבר, בתוקפו של קולו, שהוא זירה מבינה, מקבל מבינה ומשפיע לנו כבר, אז כתוב והבית בהי בנותו, דהיינו שנמנע מאליו על ידי אות ונס. אז זו התשובה. או תחילתה לפחות. כי המורים שנשלמו בבינה, נשפרו אל הבית על ידי זירנפין. מי זה הבית? מלכות. בלי שום תשומת יד מהתחתונים, הצריכים בהכרח לכלי ברזל, שהוא סוד הנקודה דמידת הדין כאן. אז לא קיבל את הביקוש הזה מהתחתונים. בכל אופן לא פיגוש מלא. מקשה. אם כוונת הכתוב להורות שנבנה מאליו, היה מספיק לומר והבית כאשר נבנה. ולמה לא לומר בהיבנותו? הוא משיב. כי זה מלמדנו שהוא כן בכל זימנה וזימנה. כלומר, שמורד הללו היום יירים אז בכל זמן וזמן. דיינו בזיווג דלא פסיק. והוא מטעם שזון כאשר כשיש להם מוכין הללו נקרא עם קול ודיבור, אז הם עולים ומלבישים לאבבים האילאים. שם בזיווג דלא פסיק לעלם, אם כן יודע. ועל כן, נעשה גם מזון כמוהם. כי התחתונה עולה לעליון, נעשה כמוהו. אבן שלמה, כמו דהיתמה, אבן שלמה פירושו, כמו שאמרנו לעיל, אבן של שלמה. וכתוב באתר שיתרה לו אמו, דהיינו בינה נקראת אמא. כאשר אנו כבר מקבלת גם כן אתרות הללו, נקראת אבן של שלמה. איזה אתרות? דהיינו, ברגע ש... אמו נותנת לו אתרה ביום שיתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. לכן אדם צריך להקפיד שאם הוא רוצה לעשות איזושהי נפרדות או מחשבה שיהיה דרך צמצום בית, אחרת הוא ייפול דרך איזושהי מידה של השפעה, דרך התקללות הרצון הפרטי מידה של השפעה. שאין למד גימל. אנחנו עומדים קצת יותר הדפים כדי להספיק את מה שפספסנו בשורים הקודמים, כמו קוראים משתדים מאמרים שלמים. מסע דנפקא מלגוב ושאר הבנתי לבר, נפקא מלאלה ושאר הבנתי לטאטום, הכבוד והגזן, כל כלי ברזל, אילן שאר דרגים תתאין, תכולו תלן בי, ולא ישתמו ולא יתקבלן לגו, כדי סלקה להתאחדה, לילה, וליאן כמיתמן, ודרו בי היא בנותו, עוד שילמת ג' הסולם. מסע פירושו, שערת המוחין, יצא מפנימיות, דיינו מהבינה, כלומר שנגמרה שם כל המלאכה הצופה. ונסענו שם ושרתה בחוץ, בזירנפין, מחוץ לבינה. באופן שיצא מלמעלה, מבינה, ונסע אותה הערה ושרתה למטה. זאת אומרת, עברה מזירנפין למלכות.
הוא מקבות הגרזן, המקבות והגרזן, כל כלי ברזל, הם שאר המדרגות. התחתונות שכולם תלויים בה. בענוקווה, ועם כל זה לא נשמע ולא נתקבלו בפנימיות, בעת שענוקווה עלתה להתאחד למעלה. להלביש לאבא ואמא. ולינוק משם. פירוש, שזה במצב הגדלות. המקבות, בכל כלי הברזל. הם נמשכים מנקודת למידת הדין מצמצום א', שאסור לקבל בה, היא מצומצמת. נקודת אמצעית אשר באמצע ממש, העצם שלה. וכל המוכן שלנו כבר משגת ומתם הגניזו, הגניזו, זה נקודת למידת הדין הזו. ברד לה היא נגניזה, ורק נקודת למידת הרחמים. גלויה בה, וכן יכלה לעלות לפנימיות, דיינו, למעלה מזון, זון זה נקרא חיצוניות, יכולה לעלות לאבא ואמא, שנקרא פנימיות. ואם היו, ואם היו נשמעים אלו המדרגות, למידת הדין, הנמשכים ממנה נקרא כלי ברזל, תכף הייתה עובדת המוחין, כמו שהתבר שם. אמנם, שימשו בשמיר. מה הכוונה שימשו בשמיר? ולא נצטרכו לעורר כלים מהם. איזה כלים? דיינו כלים, זה מלכות למידת הדין. ממלכות שלא נתקללה בבינה. זהו שכתוב באיבן אותו אדם שנמנע מאליו בלי תשומת יד מהתחתונים. הממי כן, ממלכות שעלתה לבינה. שין למד דלת. וחדן קדי ינקה כולו קיימה, קיימה וחד אותה, וינקים והתמריין מרחן. וחדן קיימין על מן כולו ברזה חדה בייחוד אחד. ולא אהבו בו, בחולו על מן פירודו. לבטר, דנת לכל הכון, כל אחד ואחד. כולו מתפשטן, הוא מתפרשן, לסתריו. למה די התמנן. ואז כאשר אנו כבר יונקת מאבא ואמא, נמצאים כל העולמות בשמחה. מה זה אבא ואמא? מקום הקדושה. נמצאים כל העולמות בשמחה ויונקים מהנוקווה. ומתמלאים עם ברכות. ואז נמצאים העולם כולם בסוד אחד, בייחוד אחד. תהיינו, אהבה. כל העולם, ואין בהם בכל העולמות שום פירוד, פירוש. כיוון שכלי ברזל לא נשמע, דיינו, מידת הדין לא נשמעת, שהוא סוד נקודת מידת הדין, כן נמצאים כל העולמות בסוד אחד. דיינו, בסוד הבינה, שהוא סוד הנקודת מידת הרחמים. ואז אין בחינת פירוד בכל העולמות, אבל יש פירוד. מפני שכל פירוד היא רק מהנקודה דמידת הדין. לאחר שכל העולמות לקחו כל אחד ואחד חלקם מהנוקבה, כולם מתפשטים וחוזרים לבחינת מה שנתמנו. דהיינו? מה זה שנתמנו? הכוונה היא לתפקיד שלהם ביחס לכלל. אחרי שמקבלים את הברכה, והאור המגיע להם מהמלכות שהיא הם כל הברואים. אז מה למדנו היום? אם נרצה לסכם את מה שלמדנו,
כדי לבנות בית המקדש, כדי לבנות את האהבה, צריך תולעת שמיר ולא גרזן. לכן כשבנו את בית המקדש, לא על הגרזן, על בית המקדש. בשביל מה בא המאמר הזה? נראה במאמר השקפה ונראה מה התפקיד שלו במסגרת המאמרים. פה דווקא בזוהר. שאלות חזרה. השאלה הראשונה, מהי תולעת שמיר? במה היא דומה ובמה היא שונה ממלכות לצמצום א'? שאלה שנייה. מדוע כתוב והבית בהיבנותו? והרי היו בעלי אומנים שבונים אותו ולא נעשה מאליו. שאלה שלישית. מה הוא שאומר הזוהר שדיבור המשלים קול ומגלה קול? שאלה רביעית. מתי זון מלבישים לאבא ואמא ומה התוצאה של התלבשות זו? שאלה חמישית, כיצד נכון לבנות אהבה? עד כאן היום, תודה רבה.